אנחנו כאן בהר הבית, קרוב לבית המדרש שבהר הבית, יחו מחיל אל חיל. אולי זה כבר שייך לפרשת שבוע שעבר והיום כבר יום שלישי, אבל תמיד אפשר לדבר על העקידה. רעיון שהתעורר לי אתמול, ולא ידעתי שישמעו אותו. בפרשת העקידה כתוב שאברהם אבינו אומר לנעריו, שבו לכם פה עם החמור. וחז"ל דורשים שנעריו וישמעאל ואליעזר שהיו איתו. אז ישמעאל, כתוב פה, שבו לכם פה עם החמור, וחז"ל דורשים מזה עם החמור, עם הדומה לחמור. ישמעאל כידוע היה בן בכור. אז יש כלל, בתורה כתוב, ופטר חמור תפדה בשה. צריך לפדות את ישמעאל בשה, איזה שה פודים? אז יצחק שואל, והיה השה, איפה השה? אז אומר לו אברהם אבינו, אלוהים יראה לו השה לעולה בני. יודע מי פודה את ישמעאל, והכל נעשה דרכך. הפדיון של הפטר חמור נעשה על ידי יצחק. זה מה שקשור באמת שעם ישראל כל כולו מחפרים גם על הגויים, השבעים פרים וכל הדברים האלו. אז תדע לך שהפטר חמור זה פדיון נעשה על ידי יצחק. אבל אם ישמעאל מפריע לזה ולא נותן ליצחק לפדות אותו, אז התורה ממשיכה. ואם לא תפדה, והרפתו. רעיון שעלה לי אתמול, רעיון מעניין. אז הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה באמת לעשות מה שצריך פה בבית המקדש, להקריב עוד צלע עולה ועוד צלע עולה, להקריב את כל הקורבנות חבותינו. אמן.